כן. קיצור, אז זה לשמוצג מה זה, זה גם זה לא. זה, אני רוצה כבר, איתכם אחרי האוכל. אין לי שמושג מה זה, אותו דבר נראה לי קרמל. דברים לקריסמס זה מרשמלו כזה. אוי, שוקולד. עוד מרשמלו כזה שמו של סנטה כזה. לא נקוד של סנטה. עוד אחד, כאילו גומי וסוכריה כזאתי. עוד אחד סנטה וסוכריה כזאתי. וזה נראה לי כמו החטיף הישראלי הזה. כאילו כמו כזה רק ועוד אחד כזה, שוקולד כזה לברשת שיניים, משחק שיניים, כזה לסושי, 2 מרשמלואים, מסכות פנים. אגב, אני אוכלת את זה אחרי האוכל. ונתן לנו ספטון, סוכריות קופצות נראה לי, סוכריות קופצות, עוד סוכריה יפנית, עוד סוכריה יפנית, עוד סוכריה יפנית, עוד סוכריה יפנית. זה אכלתי בברות, זה בא 3 סוכריות, אוקיי? 3 סוכריות. אני לא יודעת מה הטעם של זה, לא שום על זה, אבל יפה. כמו טופי ענק כזה נראה לי או משהו. כן, הראיתי להם את המוציא. משהו כחול כזה ארוך, אני לא יודעת מה זה, יהודיה גם אדום וכזה? זה הפצביר הזה שהראינו לכם. זה כמו ביצת הפתעה ביפנית. ביפנית. זה לא הבנתי מה זה. אבל למה זה עץ שרושמים על עוגה בצבע אדום. זה עץ שרושמים על עוגה בצבע אדום. זה מה זה? שוקולדים. זה? זה שוקולד. זה צ'ופסטיק, הראיתי להם. אמא, כל מה שבצד הזה הראיתי כבר. ואגב, אני אוכל את זה. וגם היא נתנה לנו 2 שטות. שטות. מה אלה? זה מגבת שלהם שמתקרצפים זה מגבת שהם מתקרצפים במה. כמה הבאת אבל? אני יכולה להוכיח לכם שהיא הביאה מלא. אמא, גם אלה? גם אלה? כל אלה, אפילו יש פה עוד. מה? וזהו, ביי.